שלום חברים, ואני היום בעוד סרטון של לגו מרוול. אז בואו נתחיל בסרטון. בואו נחכה שהמשחק יעלה. למה הטאבלט לא מרביע לי? אז בואו נחכה שזה יעשה לי את המשחק. זה לוקח קצת זמן. אבל זה נכון לסרטונים של פה, ופה זה יהיה אותו ערוץ? טוב, מכיוון שהמשחק הזה לא עבד, אז תכתבו לי בתגובות איזה משחק אתם רוצים מכל אלה ומכל אלה, ואני אעשה. אז ביי. כמו שאתם יודעים, לגו מרוול לא עבד, אז תכתבו לי בתגובות מה אתם רוצים. ביי. ביי להיום.